אוקיי, אז זוהי מכונה משוכללת לכיבוי נרות. היא עובדת ככה: הנר שורף את החוט, החוט משחרר את המשקולת, המשקולת דוחפת את לוח הדמקה, והפחית נופלת על הנדנדה, הנדנדה מחוברת למנוף ששופך את המים על הנר. אוקיי? מוכנים? יבש או אמיתי? זה אמיתי. אוקיי, כי הנר נכפה לבד. אז בוא נדליק את הנר. יש גם מכונה טבעית שנקראת רוח שמכבה נרות. לא, כל פעם באה רוח חזקה. זה רק יוצר את המתח, זה בסדר? האם זה יעבוד? טוב, חייבים לשים פה מגן רוח. אוקיי, רק רגע, עכשיו אנחנו משכללים את המכונה ובונים מגן רוח. תכף נשוב. אוקיי, שבנו עכשיו עם מגן רוח, ובוא נבדוק אם זה עובד. איזה מתח? איזה מתח? תן לו, תן לו. החוט נרטב קודם, לכן הוא צריך קודם לייבש את החוט, החוט לא נשרח כי הוא עטוב. נלחם על חייו. הנה, מייבשים את החוט. אוקיי. אוקיי, זה עבד. עבד. אוקיי.